קוראים לי מאיה יוהנה מנחם, אני בת 28 מקיבוץ גבעת עוז, שזה בעמק ישראל. זהו, עכשיו אני גרה בתל אביב כבר כמה שנים. אני שרה כבר הרבה מאוד שנים, ובעצם בשנים האחרונות כבר ממש זה מה שאני עושה, זאת אומרת, הגעתי לרמה שאני מתפרנסת מזה ועובדת בזה, וזה תענוג גדול. אני רוצה שיכירו אותי, ואני רוצה, זה חלק מההצלחה, זה חלק שאני לא מתביישת להגיד שאני רוצה בו באיזשהו מקום, הוא מעניין אותי. לפחות לטעום, יכול להיות שזה לא ימצא חן בעיניי, ואז אני אברח לאלסקה. דווקא הרגע שעליתי לבמה היה יותר ככה ברור לי ומפוקס. מהרגע שהתחלתי לשיר, זה הכל נהיה איזו בלילה של אנרגיות ומחשבות וביקורת. בחרתי לשיר את ריבר של ג'וני מיטשל. בשבילי השיר הזה מדבר על לפעמים אנחנו נמצאים באיזה תחושה כזאת שאנחנו רק רוצים להיעלם, וכן, אני מרגישה ככה לפעמים. אני אוהבת ללכת יחפה, והמקום הזה של החיבור לקרקע הוא מאוד חשוב לי כשאני שרה. התרגשתי כששרתי, וזה עבר כל כך מהר שאפילו לא הייתי ערה למה שקורה באותו הזמן. אני חושבת שזו הסיבה שאני לא באיזה היי עכשיו מטורף. מבחינה סגנונית, אני הכי מתחברת לאביב. אני מאוהבת באביב, תמיד אהבתי אותו. אני חושבת שהוא אחד הבעל תקשיב, אני חושבת שהוא אחד הגברים ההורסים. אין לי מושג מה קרה שם, זה אחת ההזיות הגדולות של חיי.